גם בטורניר מוכן להתערב, מי שאתה רוצה, כן. בוא, בוא נתערב בטורניר. לא, בטורניר כמה אתה שם? לא, לא, לא צוחק עכשיו. 500 שקל. דיברת עכשיו, דיברת בראש. ריאלי? דיברת, הפסדת. 500 שקל. דיברת, הפסדת, מספיק, די. 500, 500 מילה ראשונה. 500 מילה שנייה. אני בטח גם מוכתר כאלוף השכונה. אני גם מוכתר כאלוף השכונה מהטורניר הקודם. הטורניר הזה אני גם אוכיח לכם את זה, אתם תראו את זה, זה הכל. אני אוכיח לכם את זה. אני אוכיח לכם את זה, אין לי שום כבר. רגע, מי נתן למי? מי נתן למי אדום? אנחנו לוקחים את הטורניר, והוא הפסיד פה, והנה כולם יודעים איזה שהוא הפסיד פה, והתערבות עכשיו הוא חייב לי נסטיה. רגע, ומה קרה שאני עושה, אני ושחר עלינו? לא רוצה להתערב. סתחבים אותי, הוא אמר קבוצה שלו. מה זה הדבר הזה? חביב. זה אמר קבוצה שלו, מה אתה אומר? ראית את התלמיד תמיד ואין לו בעיה? לך תעשה כוס פינג'אן, לך, חביב אותי, לך. חביב. כוס פינג'אן.